I love you. מאוד עסוק, נגיד, בתמורות שחלו על החברה בעודנו מדברים. מרגיש שאנחנו חיים בתקופה שהיא לא שונה בעוצמות שלה מכל מהפכה טכנולוגית אחרת. ושזה קורה, כל התרבות משתנה, והתרבות תופסת את עצמה אחרת. והשינוי הזה הוא מאוד מטלטל. גם מתוך המקום הזה של ניסיון לשבש את הסדר הקיים, וגם המקום הזה של לנסות לטשטש בין המינים, בין המגדרים, בין חיה לאדם. להתעסק במתח הזה שבין המקום היותר אנושי, מבוית, מתורבת, לבין המקום היותר אפל, פראי, יצרי, שאני חושבת שבעצם קיים בכל אחד מאיתנו, שני הצדדים האלה. אנחנו חיים בתוך עולם שהוא לא רק פיזי, אנחנו חיים בעולם וירטואלי, אנחנו מייצרים את האינטראקציות החברתיות שלנו דרך המחשב, אנחנו עובדים דרך הרשת, ואנחנו שחקנים בתוך משחק גדול יותר מאיתנו, שבמשחק הזה, רשת האינטרנט או עולם התוכנה, בפעם הראשונה בהיסטוריה יש קבלת החלטות תבונית, שלא מתבצעת על ידי בני אדם. יש מישהו שחושב שהוא לא אנושי. אז אני חושב שיש בהומור הרבה דיוק, הרבה ביקורת, הרבה אומץ, הרבה אותנטיות, דרך הלא אותנטיות, דרך המחסים, דרך המילים המקודדות, אפשר להגיד כל כך הרבה דברים. ולהעביר הרבה מסרים. זה דבר ראשון. ודבר שני, אני חושב שזה פשוט בריא לצחוק. גם לדעת איך כל אחד מאיתנו יכול שתהיה לו את היכולת לצחוק על עצמו. אני חושב שזה חשוב.